שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו צוללים למשחק אסטרטגיה מעניין. הוא בעצם מדמה את הפיקוד על מערך ההגנה האווירית של ישראל. כן, ויש לנו כאן חומרים מתוך המדריך הרשמי שלו, מבוא למפקד. בדיוק. והמטרה שלנו היא לפרק את זה, להבין איך המשחק הזה עובד מבפנים, איך הפיקוד מרגיש, איזה דילמות אסטרטגיות הוא מציב. ביוחד הקטע של קבלת החלטות בזמן אמת, זה נשמע מאתגר. לגמרי, והמדריך מדגיש בדיוק את זה. אתה לא מזיז חיילים קטנים על המפה, אתה המפקד. אתה מקבל החלטות גדולות. האחריות היא על הגנת ערים, תשתיות וגם בטח על הכרעת האויב בסוף. נכון, ואפילו הממשק, לפי איך שמתארים אותו, הוא לא איזה משהו הוליוודי. הוא נראה כמו חמ"ל אמיתי. פונקציונלי כזה. כן, פונקציונלי. מפת מחכם, פאנל פקודות, התראות, הכל כדי שתקבל החלטות מהר ויעיל, בלי קשקושים. אוקיי, אז בוא נדבר תכלס על ההגנה. המערך הרב-שכבתי המפורסם. איך זה בא לידי ביטוי במשחק לפי המדריך? אז העיקרון המרכזי, והמדריך מפרט את זה יפה, הוא התאמה, כל שכבה מותאמת לסוג אחר של איום. כמו במציאות בעצם. בדיוק. השכבה הראשונה, כיפת ברזל, היא בוא נגיד, הסוס עבודה הטקטי. רקטות קצרות טווח, פצמרים, אולי כתב"מים קטנים כאלה? נכון מאוד. היתרון הגדול שלה זה שהיא יחסית זולה לעירות, והיא יכולה להתמודד עם הרבה מטרות בו זמנית, קצב אש גבוה. אבל יש לה מגבלות, אני מניח. ברור. המדריך מציין שהיא לא ממש רלוונטית נגד, נגיד, טילים בליסטיים או טילי שיוט רציניים, היא פשוט לא בנויה לזה. אוקיי. אז מה קורה כשהאיום יותר מתוחכם? מה השכבה הבאה? כאן נכנסת קלה דוד, שכבת הביניים. היא כבר מטפלת באיומים רציניים יותר, כמו טילי שיוט שהם טסים נמוך וקשה לגלות אותם, או רקטות כבדות, טווח יותר גדול. יעילה יותר נגד אלה אבל יקרה יותר. כל עירות כזה, לפי המדריך, עולה הרבה יותר מהירות של כיפת ברזל. אז אתה צריך לחשוב פעמיים מתי אתה משתמש בה. זו דילמה כלכלית כבר. מובן. ומה לגבי האיומים הכי גדולים? הטילים הבליסטיים, אלה שמגיעים מרחוק וגבוה. בשביל זה יש את מערכת החץ, חץ 2 וחץ 3. זו כבר הגנה אסטרטגית ממש. חץ 3 אפילו מיירט מחוץ לאטמוספירה. וואו. כן, אבל כאן המחיר הוא פשוט אסטרונומי, והיא גם לא יורה מהר כמו כיפת ברזל. אז זה באמת נשמר לאיומים הקיומיים ביותר, מה שנקרא. הבנתי. והמדריך מזכיר גם אפשרות לשלב מערכות נוספות, כמו פטריוט או צעד? כן, הוא מציין את זה כאופציה להגברת הגמישות. זה נותן עוד כלים בארגז. אז ההגנה היא סיפור מורכב של שכבות ועלויות. אבל המשחק לא רק הגנתי, נכון? המדריך מדבר גם על התקפה, על יוזמה. בהחלט. אי אפשר רק לשבת ולהתגונן. חיל האוויר משחק פה תפקיד כפול, ככה זה מתואר. איך זה עובד? מצד אחד, מטוסי קרב F-16, F-15, F-35 הם גמישים. הם יכולים ליירט איפה שהסוללות הקרקעיות לא מגיעות. ומצד שני? מצד שני, יש את התקיפות האסטרטגיות, מפציצים, כתבימי תקיפה, ללכת ולפגוע במטרות בעומק שטח האויב, מפעלים, בסיסים. זה יכול ממש לשנות את מאזן הכוחות. זה נשמע הגיוני. והמדריך מזכיר גם דברים יותר חשאיים. המוסד, יחידות מיוחדות. כן, וזה מוסיף עוד רובד שלם של אסטרטגיה וסיכון. מבצעים של המוסד, לפי המדריך, זה כמו ג'וקר. ג'וקר? כן, יכול להיות שווה המון חיסול, חבלה, סייבר, אבל אם זה נכשל, ההשלכות יכולות להיות קשות מאוד. גם מבחינה תקציבית, גם אסטרטגית. סיכון מול סיכוי, כל הזמן. והקומנדו? שלי דג, סיירת מטכ"ל? הם דורשים השקעה מקדימה לפי המדריך, לאמן אותם, לפתח יכולות, ואז אפשר לשלוח אותם למשימות טקטיות מאחורי קווי האויב, להשמיד משגרים, דברים כאלה. וואו, לנהל את כל זה בו זמנית, הגנה, התקפה, מבצעים, תקציב, זה נשמע כמו כאב ראש רציני. זה בדיוק האתגר. המדריך שם דגש חזק על שני דברים, כלכלת מלחמה ודינמיות. כלכלת מלחמה הכוונה לתקציב. בדיוק. כל דבר עולה כסף, עירות, שדרוג, מבצע, אימון, והתקציב מוגבל. אז אתה כל הזמן בדילמות. האם ליירט את הטיל הזה שנופל בשטח פתוח, או לשמור את המיירית היקר לאיום על תל אביב? בחירות קשות? קשות מאוד. ויש גם עץ מחקר ופיתוח,
שמאפשר לך לשפר את היכולות שלך בהגנה, בהתקפה, בקומנדו, אבל כל שדרוג הוא בחירה, השקעה על חשבון משהו אחר. והדינמיות שאמרת, מה זה אומר? זה אומר שהמשחק לא סטטי, מזג האוויר יכול להשפיע. ערפל, סופות, זה מקשה על הגילוי והעירות. אוקיי. והכי חשוב, האויב הוא לא בובה, הוא לומד. הוא מגיב למה שאתה עושה. הוא מנסה לנצל את החולשות שלך. אתה חייב להיות גמיש ולהתאים את עצמך כל הזמן. זה לא רק לנהל מספרים, זה ממש להגיב לשדה קרב שמשתנה. בדיוק. טוב, אז אם אני מסכם את מה שלמדנו מהמבוא למפקד הזה, סתם עוד משחק. זו באמת סימולציה אסטרטגית עמוקה, היא מאלצת אותך לחשוב כמו מפקד אמיתי, לנהל משאבים, לקבל החלטות קשות תחת לחץ, להבין את המורכבות של המערכות האלה. לגמרי, וזה מעלה, אולי כמחשבה לסיום, שאלה מעניינת שנובעת מכל זה. כן. כן, עד כמה ההתנסות הזאת, אפילו שהיא וירטואלית, בלהחליט החלטות כאלה קריטיות על חיים ותשתיות, עד כמה זה משפיע על איך שאנחנו תופסים את האחריות האמיתית של פיקוד כזה בעולם האמיתי. וואלה, נקודה טובה למחשבה. זה באמת נותן פרספקטיבה אחרת.